הכתב המוכשר שלנו נולד וגדל בקיבוץ עין הכרמל של יד עתלית. שני מחזורים מתחתיו, באותו בית ילדים ממש, גדל אילי בוטנר, מהמוסיקאים הפוריים והמצליחים בישראל. במשך שנים נשא איתו אילי סוד גדול שרק מעטים במשק ידעו אודותיו, הסוד שמאחורי שני הלהיטים היותר גדולים שכתב. שווים, ששר רן דנטנר, ומכתב לאחי, ששר קובי אפללו. השבוע ביקש אילי משי לחזור יחד איתו אל שבילי המשק לדבר סוף סוף על פסקול חייו. ערב טוב, תודה רבה שבאתם. כשהוא עלה לבימה הוא עשה את זה בדרך שלו, בחוצה כחולה פשוטה, בלי יותר מדי פוזה, כאילו מתנצל על זה שהספוט מאיר עליו. אילי בוטנר הוא אחד המוסיקאים הבולטים של השנים האחרונות. הוא חתום על שורה ארוכה של להיטים, אבל בגלל שהוא לא שר בעצמו, אתם כנראה מזהים אותם עם אמנים אחרים. זה להסתתר באיזשהו. אני אש, אני רוח, לא מוכר, לא ידוע. במשך שנים רבות ניגן לצד ריקי גל, גלי עטרי, עברי לידר ובלהקת הבית של כוכב נולד. ואז החל לכתוב ולהלחין בעצמו. שיריו ביצעו בין השאר נינת, ריטה ונורית גלרון. הוא זכה בפרס אקום, והאלבום המשותף שלו עם רן דנקר הפך אותם להרכב השנה. אתה קטן, אני גדול, אני רוצה, אתה יכול לרקוד, לצעוד קדימה. שווים קראו לאלבום ההוא, אבל בהרכב הזה תמיד היה מישהו בחזית ומישהו מאחורי הגיטרה. אתה בעיני הקהל הרבה פעמים לא העניין. אתה לא העניין. הרבה פעמים, לפעמים גם, אתה סוג של מפריע. בואו נשמע אתכם. האמת היא שהוא שם, הרבה יותר ממה שהאוזניים שומעות. למעשה, החיים שלו מתנגנים בשירים. ובמרכזם אח אחד, האח שעליו נכתב למשל השיר הזה, שהיום זוגות אפילו נכנסים איתו לחופה ולא יודעים על מה נכתב. נכתב לאחי. והרגע יבא השער. לאח קוראים עופר, שישב בקהל בקצה המועדון והקשיב לפסקול חייו. לכל דבר יש חלום שלא נגמר. 15 שנים עברו מהיום ההוא, מהקיץ של 1997. כשאתה מסתכל אחורה, 1997 זה שנה טובה, זה שנה גרועה, איזה שנה זאת? זה שנה ששינתה את החיים. את הסיפור הזה צריך להתחיל כאן בקיבוץ עין כרמל, הקיבוץ בו גדלנו אילי ואני. שנינו כבר לא גרים כאן, אבל המקום הזה שהשתנה לא מעט מימי הילדות שלנו, השאיר עליו את חותמו. תגיד, הקיבוץ, עד כמה זה תופס עוד מקום בחיים שלך, ביצירה שלך? אני אמנם חי בתל אביב כבר מהיום כשהשתחררתי עם הצבא, אבל אני בתת מודע שלי, שאני יושב ושאני כותב, אני פה. אחיו הגדול של אילי, עופר, התרוצץ איתנו כאן על אותם מדשאים שנראו אז אינסופיים. אחר כך גדל להיות נער שלא תמיד נשמע לכללי המערכת. בזיכרון שלי כילדים, עופר הוא טון ג'ואן כזה מסתובב. כן, הוא היה הארס הקיבוצי הראשון פה לדעתי בקיבוץ. בחור שנכנס לפאב בקיבוץ וככה מסתכל ימינה ושמאלה, באמת בחור חתיך וגבוה, כל מה שאני לא, ולשום אופן. בתמונות הישנות לא רואים כמעט את הכאב של עופר. הכאב של ילד שאביו שהתגרש מאמו, שהיא גם האמא של אילי, לא היה שם אף פעם בשבילו. אני זוכר את עופר הולך לכניסה לקיבוץ ביום שישי, ומחכה בתחנת אוטובוס שאבא שלו יבוא. ומחכה ועוברת שעה ועוברות שעתיים ושלוש, והערב מזה, ואמא שלי מגיעה לאסוף אותו ואומרת לו, בוא תחזור הביתה, הוא אולי יגיע שבוע הבא. וגם שבוע הבא, יושב ומחכה בתחנה. כשהיה בן 16 עזב אילי את בית הספר בקיבוץ והתחיל ללמוד נגינה ברימון. התנתק מהמשפחה
יצא לנסות את מזלו כמוזיקאי. מנסה להגשים את החלום שלי, ופה בבית שערה, שערה גדולה. אני זוכר לילות קרים שראינו ילדים. השיר הזה מהאלבום החדש מספר על התקופה ההיא. אני זוכר מכל אחר. הכל קרה הפוך בשנה ההיא. ככל שאילה הצליח, כך רבו הטרגדיות במשפחה. בתוך שלושה חודשים נפטרו אילן, אביו החורג, והדס, אחותו החורגת. עולם, אז נשארנו רבנים בארצה. משפחה שהתרקה, מחלה שגדעה. אתה רואה את ההורים שלך אבלים, ובמהלך השנה הזאת, אחי הגדול, גם איכשהו חווה משבר מאוד גדול. השנה היא ההורים שקרו באבל. אילה התעסק בחייו החדשים בתל אביב. הוא התחיל לנגן עם שמולי קראוס, התחיל לחיות את החלום. אבל החיים של אחיו הגדול עופר הולכים ומסתבכים. אחרי הצבא הוא מכיר... מכיר איזושהי מתנדבת פה שככה לימדה אותו איך ככה מגיעים להתמסדלות מכדורים ומשנים פתאום גרס ומנסים עוד דברים. אני זוכר איתותים ואופר ככה ואופר ככה ואופר לא מרגיש טוב ואופר רואה כתום ואופר רואה סגול וסצנות פה בתוך הבית אבל אני כאן ואני לא כאן, אני לא נמצא בבית. וביום בהיר אחד, אמא שלי מתקשרת אליי ואומרת לי שלהגיע לרמב״ם, כי אופן נמצא ברמב״ם, תיקון נמרץ. במידה רבה, גם היום הסיפור על מה שבדיוק קרה שם ביולי 97 נשאר סוד. אנחנו בני הקיבוץ דיברנו בינינו, אבל הרבה פרטים היו חסרים. רק עכשיו, אחרי שעברו מספיק שנים, הם חזקים מספיק בשביל להתמודד, בשביל לספר. אמא שלי מוצאת אותו... כחול, מת לדעתי, חצי מת, היא לא מוכנה לדבר על זה עד היום, היא לא מתקרבת לחדר שלו שזה היה. הרגשתי שמשהו רע קורה. הגעתי אליו הביתה, דפקתי בדלת, קראתי לו, כמובן שלא היה מענה, ואז קראתי את הרשת, ממש פרצתי לבד את הדלת של החדר שלו ומצאתי אותו מת, היה מת. חמש דקות לקח עד שהחזירו לו דופק ונשימה. הוא היה סגול, מת. עופר הובהל לבית החולים, הוא התעורר רק אחרי שבוע בטיפול נמרץ. הפגיעה בתפקוד, בדיבור ובמחשבה הייתה כבר בלתי הפיכה. זה שזה קורה במקום קטן, כמו קיבוץ. אני זוכר, אתה יודע, את עופר ואותי יושבים ערב שלם בפאב, שלפני זה הוא היה המלך של הרחבה הזאת או של המקום הזה, ופתאום אנחנו יושבים, ואנשים לא ניגשים, ואנשים לא באים ולא מתיישבים ולא שואלים, ויש איזשהו ניכור. השנים הראשונות לובו גם בתחושה מסוימת של בושה. אילה החליט להתרחק, עזב את הקיבוץ, במידה רבה עזב גם את אמא שלי. אחר כך הוא יכתוב על הנתק ממנה בשיר אני אין. הנה אני, יושב לבד ורוקם לעצמי חלומות. הנה אני, יודע שאת לא יכולה להיות. כעסתי, כעסתי עליה, כעסתי על אבא של עופר, כעסתי על החברים של עופר. כעסתי על עופר, על עצמי, כעסתי המון כעס. פעם גם היו לך איסורי מצפון? לגבי עופר? כן. איסורי מצפון. תראה, את עופר ילדתי כשהייתי מאוד צעירה. הייתי בת 18. היו המון שנים שלא ידעתי מה זה בכלל אימהות. מהקיבוץ נסענו לבקר את עופר. ידעתי שאני אפגוש שם איש אחר מהנער שהכרתי, אבל לא ידעתי בדיוק למה לצפות. נאחזתי בשירים, כמו במדריך, בשווים,
תאר אליי את מערכת היחסים ביניהם. אתה לבן, אני שחור, אני חשוך, אתה באור שמחמם כמו אמא ושדואג לך. חתיך. עופר חי בהוסטל הזה בחדרה יחד עם עוד 27 דיירים. הוא פגוע נפש שסבל מדיכאונות, ועכשיו לאט לאט רוכש בחזרה כישורי חיים. מה הולך? הכל בסדר. וזה יכול להיות שיש לי בעיה. מה הם בודקים? סתם, זה התקדמות. ו? לא. יש? יש. ואולי יבוא יום ונהפוך שווים. מה אתה זוכר בכלל? אתה יודע, מהאופר ההוא? לא, אופר ההוא הייתי, לא הייתי מסתדר בשום מסגרת. הייתי מאוד, לא עשיתי כלום עם עצמי. כלום, ממש כלום. לא, זה מה שאני זוכר. אתה לא זוכר את היום ההוא בכלל, נכון? את היום ההוא אני לא זוכר ממש. כשאתה שומע את מה שאח שלך כותב, זה כמה הוא פוגע? בול. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, וזה רחוק, אבל תגיע קצת עייף וקצת צמר אליו. שמחכה לך, אתה ויש סיבות, יש חלום שלא נגמר, סוף הדרך. כשלי לגלד אותה בוא ניקח מאיפה שהיינו עכשיו והלאה. למרות שהוא כבר הרבה שנים בתחום, הוא עדיין לא מעז לשיר לבד, לא שלם עם הקול שלו. אם תרצו, הוא עדיין זקוק לתרפיה קבוצתית. הפרויקט החדש שהוא עושה אותה יחד עם שני מבצעים צעירים בוגרי כוכב נולד, הדר גולד ואוהד שרגאי, הם בדרך לאלבום משותף שיצא בהמשך השנה. שמעתי המון זמרים וזמרות, ופשוט היו הכי טובים. וזהו, זה נורא כיף. שילמנו הכי הרבה כסף. שילמו וגם זולים. גם שילמו וגם זולים. זה משתלם. הוא קורא להם ילדי החוץ, כמו שקראו בקיבוץ לילדים שהגיעו לחברת הנוער בלי ההורים. ועכשיו, רגע לפני מופע הבכורה, הוא בתפקיד המבוגר האחראי. אני עוד שנייה יולדת פה, מה זה מתרגשת? אני בלחץ אטומי. בסדר. אתה בלחץ? לחץ לא, אני מתרגש. לא, אני לא בלחץ, אני מתרגש. אני גם מתרגש. האולם התמלא, המבטים הופנו אל הבימה. האיש בשולחן הפינתי לא משך תשומת לב מיוחד. אליי ביקש מאופר שלא יישב בשורות הקדמיות, אולי פחד שיישבר על הבימה. במיוחד בשיר הזה, מכתב לאחי, מכתב לאחיו. וזה הרגע בא השב, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה ממושר. הסתכלתי על אופר ובראש עלתה לי התמונה של האיש שהיה, של הנער שאני זוכר מהקיבוץ, חזק, קצת פראי, מלא חיים. בסרטים יש תמיד happy end גדול ברגעים האלה, אבל כאן זאת המציאות, והיא הרבה פחות הירואית וזוהרת. היא מורכבת מניצחונות קטנים, בקרב הבלתי נגמר של החיים. יש שם את בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. הוא יהיה מאושר. אני מאמין שכן, אני מקווה שכן. ואתה? אני? תמיד יש לי איזשהו חור, איזשהו חור כזה בלב שלא מתמלא, שיש בו כאב, שיש בו מה היה יכול להיות אם. נשמע אחרת לגמרי.